שלום לכל הצופות והצופים, משה דה אלקטריק ישראלי נמצא פה, ברוכים הבאים לסרטון השבועי בעברית, אם אתם חדשים בערוץ, תודה שהצטרפתם, ברוכים הבאים, שימו לי לייק וסאבסקרייב, אם אתם שווים, ברוכים השווים, מקווה שאתם נהנים מהתוכן השבועי בעברית, אם זה לא מספיק לכם, יש לי תוכן באנגלית על בסיס יומיומי מה שנקרא, והיום אני אסכם את כל הסרטונים שעשיתי בחודש האחרון, על ההתנסות שלי בטסלה מודל 3 שיש לי אותה כבר שנה עם קצת פחות מ-50,000 קילומטר עם המון המון נסיעות ודיברתי על כל מיני אספקטים, כל מיני נושאים אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים על ההתנסות שלי עם הטסלה מודל 3 יש לי פלייליסט בערוץ עצמו שנקרא סרטונים בעברית תוכלו לראות שם עוד וידאו אבל היום אנחנו נתרכז במרכיב החשוב ביותר ברכבים חשמליים וזוהי כמובן הבטריה, ומה שנקרא הבריאות של הבטריה, אורך הימים של הבטריה, כי זה הדבר החשוב, זהו הדלק, הדלק החשמלי, שגורם לנו לנסוע עם האוטו הזה לכמעט, לא כמעט, לכל מקום שאנחנו רק חפצים בו. ואחד הדברים שיש בכל כלי רכב, זה לא מיוחד לרכבים חשמלי, וזה מה שנקרא את החיים של הבטריה עצמה. כמה זמן היא יכולה להחזיק מעמד, את השחיקה של הבטריה, כמה היא נשחקת. אז ניתן לכם כמה מספרים, שאני קניתי את האוטו הזה, הטווח המקסימלי שלו היה 496 קילומטרים. לאחר מכן, לאחר כמה חודשים היה שדרוג תוכנה שפתח קצת יותר את הבטריה, והגענו ל-520 קילומטרים טווח מקסימלי. עכשיו, בדרך כלל שיש לך אוטו חשמלי, אתה לא רוצה, בעיקר טסלה, אתה לא רוצה לטעון את הבטריה עד הסוף, עד 100%. אני תמיד טוען אותה 80%, 85%, משהו כזה, בערך נותן לי 450 קילומטר, ממוצע שזה מספיק ויותר מדי אפילו. אבל מדי פעם אני טוען אותה עד הסוף, רק לראות איך הבטריה נשחקה. ועשיתי שתי ניסויים, טענתי אותה עד הסוף. ואני רוצה להגיד לכם, אפילו שקניתי אותה, אחרי חודש ראשון שקניתי אותה וטענתי אותה עד הסוף, היא אף פעם לא הראתה את הטווח המקסימלי שהיצרן אומר שהיא אמורה להגיע אליו. היא אף פעם לא הגיעה ל-496 קילומטרים, הגיעה ל-495, 492, משהו כזה, לא כמה קילומטרים פחות. היא אף פעם לא הגיעה ל-520 קילומטר, אבל היא כן הגיעה ל-510, 505 קילומטר. ובניסיון האחרון שהיה לי, הגענו בערך ל-492, משהו כזה, שזה פחות או יותר שחיקה של 2-3% מהבטריה. עכשיו, בשנה, אפשר להגיד שזה קצת, להגיד זה אולי יותר מדי, רק שנה שלך אתה אותו, אבל הוא כבר נסע כמעט 50,000 קילומטר. כלומר, אני נוסע בשנה, מה שבן אדם רגיל נוסע ב-3-4 שנים. אני פשוט אוהב לנסוע עם האוטו הזה לכל מיני מקומות. אז הבטריה נשחקה בצורה סבירה, 2-3% ל-50,000 קילומטר, זה ממש ממש לא נורא. עכשיו, הבטריה יש לה מה שנקרא טווח ריאליסטי, טווח בחיים עצמם. טווח ריאליסטי הוא אף פעם לא מה שזה אומר. כלומר, נניח, בוא ניקח מספר עגול, נניח שאתה טוען את הבטריה ל-500 קילומטר עד הסוף, מראה לך 500 קילומטר טווח מקסימלי, זה טווח מוארך, כלומר אם אתה תיסע איתה, בנסיעה רגילה, עם החימום או עם המזגן אם צריך, במהירויות, מה שנקרא במהירויות, במהירות המותרת פלוס נניח 10-15 קמ"ש, אתה תקבל בקיץ, בוא נגיד, אתה תקבל בקיץ משהו כמו 95-93% ממה שהיא מראה. אז אם בערך זה נניח 100 קילומטר, אתה תקבל בערך 93-94 קילומטר, מה שנקרא אמיתיים, וכן הלאה וכן הלאה. בחורף, זה סיפור אחר לגמרי, בחורף הרכב מפסיד 20-30%, תלוי במזג האוויר, אם הטמפרטורה יורדת ל-0 מעלות או מתחת ל-0, יכולה לאבד 20-30 אחוזים ממה שהיא מראה. כלומר, על כל 100 קילומטר אתה תקבל 80 קילומטר ריאליסטים. 80 קילומטר ריאליסטים. לכן, הגודל של הבטריה הזאת, שהוא גודל ממש עצום, עצום, מאפשר נסיעה רגילה בכל תנאי מזג האוויר עם טווח מאוד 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 גדול. אז בקיץ,
בוא נניח תקבל, כמו שאמרתי, בערך 490 485 קילומטרים אמיתיים בחורף, במזג אוויר קל אולי 400, זה עדיין מצוין, זה מצוין, זה לא עניין של מה בכך. אז אפשר להגיד באופן כללי שהגודל של המטריה בטסלה מודל 3 שלי, שהיא 75 קילוואט שעה, היא נותנת לך טווח אמיתי עצום שיכול לשרת את הצרכים היומיים, את הצרכים לטווח נסיעות ארוכות, וכמובן בארצות הברית יש רשת של סופר צ'ארג'רים בכל היבשת, ככה שזה בכלל לא עניין שצריך לדאוג לו, ממש ממש לא. אז זהו הדיווח אחרי שנה, עיבוד של 2-3 אחוזים, שזה ממש ממש סביר ולא רציני לגמרי. תודה שצפיתם, שאלות, הערות, שימו למטה, ונתראה בשבוע הבא בעוד סרטון בעברית.